תרפ"ג. בווינה מתלכדת היהדות החרדית לאגודה אחת, אגודת ישראל העולמית. מרן החפץ חיים מכריז, התאספנו כאן כדי לבקש תרופה לגוף החלש של היהדות. כשהתורה בסכנה, כל קיומנו כעם בסכנה. כמעט 100 שנה חלפו, שיירת הנצח ממשיכה בגאון. גם אחרי החורבן של יהדות אירופה, תקומת היהדות החרדית בפריחה עצומה, אולי הגדולה בתולדותיה. מוסדות תורה לאלפים הוקמו. ח' באדר תשע"ה, בבני ברק מתכנסים רבותינו ראשי הישיבות בראשות גדולי הדור. מרן ראש הישיבה מכריז ומעורר. על המן תשלח, תבוא לרפואה, אבל אין יש ראש תשלח, יש שכבת, איך תרפואה? משתר תרפואה. משתר תרפואה מפזום, אנטלי ישראל, פקיד את השם. המונים המונים של בני תורה שוקדים על תלמודם בהיכלי התורה. בתים של תורה לרבבותיהם מוקמים להשם ולתורתו. אתם ניצחתם. אתם ניצחתם. ולא ניצחתם רק במספרים. זו גם הנוכחות החרדית בפוליטיקה ובתנועת ההתיישבות וככוח צרכני וברחוב ובתרבות ובמערכת החינוך, בכל המקומות האלה. אתם ניצחתם, לא משנה כמה ניסינו, לא משנה כמה התאמצנו, הישראליות לא יכולה להתקיים בלי היהדות, והיהדות לא יכולה להתקיים בלי החרדיות, אז ניצחתם. ובתגובה הם מסתערים בכל הכוח. בתי ספר שלא ילמדו לימודי ליבה, יתוקצבו ב-35% בלבד. חוק נהרי בוטל, זה חיסכון של 400 מיליון שקל לרשויות המקומיות. תקציב הישיבות קוצץ ב-450 מיליון שקלים, אני לא מקבל מכבודו הוראות. המדינה סיימה לקבל מכבודו הוראות. הממשלה הזאת תטפל בזה שיהיו הרבה מתגייסים חדשים הישר מתוך החצר האחורית שלך. הצעת החוק מגיעה לכנסת יחד עם הצעת החוק לתיקון חוק השירות הביטחון. צריך לברך את שר האוצר יאיר לפיד, שבאמת נתן פה הובלה והצליח לקדם את הדבר הזה. אם יש סיבה לממשלה הזאת, זה הערב הזה. יש פה אירוע היסטורי. שלוחי דרבנן, בהכוונת גדולי ישראל ובהתייעצות יומיומית, משיבים מלחמה בכל החזיתות. נשפירון, בנט, בנט. היו דברים שמבטיח לגפני ולי שהוא מוריד את זה, ואחר כך הוא בא ואמר אני לא יכול, אנחנו מקווים ש... אני את ההסכמים האלה שהם הספר הלבן נגד הציבור החרדי קורא על יגזרים. זה לא אנחנו. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, זה לא אנחנו ההסכמים האלה. אנחנו מתנגדים להם, הם פוגעים בלומדי התורה. לא נקבל את זה וזה לא יבוצע. זה לא יעזור לכם רבותיי, לא יהיה גיוס כלום, ולא יהיה בדיור לצערי, לא יהיה כלום, וגם בבית שמש לא יעזור. בית שמש נפלה לחרדים. זה לא יעזור לכם. כמה שתשקיעו יותר לרדוף אותנו, להשפיל אותנו, וכמה שיצליחו, כמה שינסו יותר לקחת את, לגנוב את הכסף שלי, כי קצבות של ילדים זה שלי, לא של הממשלה. ילד בן 5, 6, 7 לא יהיה להורים שלו כסף לקנות לחם או חלב, פשוט להריב ילדים. כשאתם מורידים בהינף גרזן, בהינף גרזן, את הדירוג ההנחה במעונות, במי אתם פוגעות? בנשים שמגדלות את ילדיהן, בנשים שעובדות לפרנסתם, בנשים שיש להם אידיאולוגיה, בנשים הכי טובות שיש פה. הן לא יושבות בבית,
אתם מצירים את צעדיהם. את מורידה לה את המעון, איך היא תלך לעבוד? ישבתי עם אמא לשמונה ילדים לשאול אותה איך את מרגישה בימים האלה? איפה כל ההורים לילדים נכים? עשרות אלפים אנשים שהפסיקו לעבוד בגלל שיש להם ילד נכה, משפחות נכים עצמם, כל המשפחות שמקבלים הבטחת הכנסה, השלמת הכנסה. אם לא היה את הסיפור של החרדים, הוא לא היה מפחית את המע"מ, הוא לא היה עושה מחיר אפס על המע"מ לדירות. הוא התכוון שהוא לא ירד מהכותרות, הרי אין לו מה להציע. המחירי הדירות לא ירדו עם התוכנית הזאת, לא היה בעניין הזה שום שינוי. היה לו את חוק הגיוס, שאגב גם מזה לא יצא כלום. המשמעות של העניין שמדינת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, תדע לך, כאן במדינה היהודית, מי שלומד תורה הוא עבריין, אין דבר כזה בשום מקום בעולם. אינו מתנו אומו אלא בצרותו. כעת יש חששולם רוצים לעשות לחסים את כלל ישראל. אם לא לומדים תורה ומקיימים אותה מבנים, שחלילה וחס חסים כלל ישראל. אנחנו דבקים באמונת אבותינו. אנחנו מאמינים בתורה, הילדים שלנו מאמינים בתורה. שום חוק לא ישנה את חיינו, את אורחות חיינו. בזכות לומדי התורה אנחנו כולנו קיימים. לא ניתן שיפגעו בכם, לא ניתן שיפגעו בנו. אילולי לומדי התורה לא היה לנו קיום. לא נשנה את זה. אנחנו לא מפחדים. הסבות של כולכם מסרו את נפשם, הם הלכו לאש בגלל שהם יהודים והם שמרו על התורה, ואני לא רוצה לחשוב מה שיהיה כאן אם יבטלו את התורה. כן, אנחנו עם אחד וככזה נשאר, וההיסטוריה שלנו הוכיחה שכל התורה ממשיך ואף אחד לא יוכל לנו. כי הסמכות הבלעדית אצלנו הם גדולי ומאורי הדור. אנחנו נצביע קודם כל על הצעת חוק שירות הביטחון תיקון מספר 19 והוראת שעה, שילוב תלמידי ישיבות. אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו, אבינו מלכנו, קרא רוע גזר דינינו. התורה קוראים לאחינו כל בית ישראל בכל מקומות משבטיהם בארץ ובחול לאחוז באמנות אבותינו בידיהם, להתכנס כל היהודים יחד כל שבטי ישראל, אנשים וטף, לקרוא אל השם בחוזקה, לחלות ולחנן פני אבינו שבשמיים, לרחם עלינו כאב על בנים, ומכריזים בזה לכנס את כל היראים והחרדים לדבר השם יחדיו בעצרת תפילה זעקה ומחאה המונית ביום ראשון זין לחודש אדר ב' תשע"ד, שיהיה בו קידוש שם שמיים כנגד חילול שם שמיים שנעשה על ידי עוקרי התורה. שבע פעמים אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. בזמן שיש בחירות יש אפשרות להשפיע שלא יקרה חלילה וחס דברים נגד דת התורה. אז כל אחד אחראי על זה. לא יכול תלמד לנקי עלי, שכמו שיש שריפה אחד יגיד למד יתקרב זה ושריפה. המלחמה לא הסתיימה, הם מכינים את כלי הנשק לסיבוב הבא. עכשיו, זו ההזדמנות שלנו
לתת לנציגים שלנו כוח להילחם עבורנו, ואנחנו ננצל אותה בעזרת השם. תראה איך יהדות התורה, כמה, 5 או 6? הוא מזלזל, מתייהר, בואו נראה לו. בחפביו באדר, נעמיד מולו חומה בצורה, כוח שלא יוכל לזלזל בו. במלחמה הזו, רק התורה הקדושה תנצח.